שלושה צעדים ובעיטה, בימין. אחד, שתיים, שלוש, בעיטה, אחורה שתיים וצ'ה צ'ה צ'ה. אחד, שתיים, שלוש, בעיטה, לאחור, שתיים וצ'ה צ'ה צ'ה. ביחד איתי החל ו... אחד, שתיים, שלוש, בעיטה לאחור, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה. אחד, שתיים, שלוש, בעיטה לאחור, שתיים וצ'ה צ'ה צ'ה. פונים ימינה, אחד לפנים, אחד לאחור, צ'ה צ'ה סכב ברגל ימין. חל ו... אחד לפנים ואחד לאחור, צ'ה צ'ה סכל, חוזרים. אחד לפנים, אחד לאחור, צ'ה צ'ה סכל. בואו נעשה את הכל מההתחלה, זה חלק ראשון. החל ו... אחד, שתיים, שלוש, בעיטה לאחור, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה. אחד, שתיים, שלוש, בעיטה לאחור, שתיים ימינה. אחד לפנים, אחד לאחור, צ'ה צ'ה סכל. אחד לפנים ואחד לאחור, צ'ה צ'ה סכל. זה הכל החלק הראשון. חלק שני, דרוך לאחור ולפנים ולאחור. דרוך לאחור ולפנים ולאחור, תימנית בימין, פתח וסגור. עם צרדה. דרוך לאחור, החל ו... דרוך לאחור ולפנים ולאחור, תימנית בימין, פתח וסגור. חוזרים אותו דבר, עם שינוי קל. דרוך לאחור ולפנים ולאחור, ימין, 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 נשארים עם הגב. עכשיו אני מסובב את הידיים. תחזרו אליי, נעשה את זה לשני הצדדים, זה כל החלק השני. החל ו... דרוך לאחור ולפנים ולאחור, תימנית, פתח צרדה. דרוך לאחור ולפנים ולאנטז, ימין, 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 עוצרים. אותו דבר עם הגב, החל ו... דרוך לאחור ולפנים ולאחור, תימנית, פתח וסגור, צרדה. דרוך לאחור וימין, אחת ושתיים, שלוש, ארבע. עכשיו הריקוד מתחיל להיות יותר קל. חלק שלישי, שלוש, צ'ה צ'ה, שתיים, שלוש, שב ופנה שמאלה. ואותו דבר לשם, צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה, שב ופונים. זה החלק שלישי, ביחד איתי ו... צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה. שב ופנה וצ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה, שב ופנה. חלק רביעי ואחרון. עקב, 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 קדימה, אחורה, קדימה וסגור עם פנייה. ארבעה כיוונים וזה כל החלק הרביעי. החל ו... אחת ושתיים ושלוש וארבע ולקפוץ. אחת, שתיים, סגור ואחת ושתיים ושלוש וארבע. זה קטע של היפו. אחד ושתיים ושלוש וארבע. הופ, הופ, הופ. אחרון. שלוש, ארבע, וכל הריקוד מההתחלה. שתיים, שלוש, בחייה גבוהה. אחת, שתיים, צ'ה, צ'ה, צ'ה. ארבע, ימינה, אחד לפנים. אחד לפנים ואחד לאחור, צ'ה, צ'ה, חוזרים. אחד לפנים, אחד לאחור, צ'ה, צ'ה, דרוך לאחור. דרוך לאחור ולפנים ולאחור, תימנית, פתח וסגור. דרוך לאחור, ימין, עם הגב, ימינה ו... דרוך לאחור ולפנים ולאחור, תימנית. פתח וסגור. ימין ימין. שלוש צ'ה צ'ה. צ'ה צ'ה. צ'ה צ'ה. צ'ה צ'ה. שש פונים וצ'ה צ'ה. צ'ה צ'ה. צ'ה צ'ה. היפו. אחד ושתיים ושלוש וארבע.